תמ"א 31 לשלישי 99, ערב פסח. זה גם צריך. השנה אנחנו עושים אצל סבתא נתניה ונרה. עכשיו היא תראה לנו מה הכינה לנו, מה אנחנו הולכים לזלול הערב. השולחן כבר ארוך, ראיתם? מחכים לסימה ושלמה שיגיעו. ולמרינה. אני אדי מצלם. כמובן גם למרינה ובנו, ודוד עם התינוקת הקטנה. לרינה, ליאון, גם כן מחכים להם. עכשיו סבתא תראה לנו מה הכינה. סבתא, אנחנו מקשיבים, מה הכנת לנו? תראי לנו. עשיתי לכם קומצים ופיסלק, שני מינים. מה זה? איך עשית את זה? את שתי המינים? עשיתי אחד עם... אני רואה אחד קוביות גדולות. קוביות גדולות, עם חומש שום ומבה. השני עשיתי עם אגוזים, חומץ וכל מיני ירקות. ועשיתי עם תפוח אדמה ציצות, ועם בצל ציצות. ועשיתי סציבי. מה זה סציבי? סציבי זה מאכלים של גרוזינים. כן. כי אוכלים. עשיתי כרוב חמוץ בשביל הפסח, ועשיתי לאפטבי. שהוא לאפטבי? לאפטבי זה בקות, איך אני לא יודעת להסביר. בשתידה בעברית, הקיצור. בשתידה בעברית. וגמתי... חבל על הזמן כמו שאתם רואים. עודו. עשיתי חליה, הנה, מחמם. עשיתי רומי. עשיתי... תראי לי מה זה רומי. רומי זה עושים מקמח של תירס. קמח של תירס. ואוכלים עם סציבי. אל תנסו את זה בבית, כי רק סבתא יודעת. כן. זה... עשיתי ציצות של דגים, זה מאוד טעים, זה קשה לעשות, ואני עושה רק מיוחד בשביל המסיבה, בשביל השמחה. זה עושים רק בפסח. מה יש לך להגיד, צחיה, בכלליות, ככה לחג? אני מאוד שמחה, כי הילדים שלי באים ונכדים, מיוחד שאימא ושלמה באים. זה פעם הראשונה בתוך 24 שנה, כי הם באים בפסח אצלי, וזה מאוד, אני שמח. מישהו בא אלינו, מי בא אלינו, סבתא? בא אלינו מרינה, בנו, דוד. הנה דוד. והקטנה אסתר. שלום דוד, חג שמח. הנה, זה שמחה שלי, הקטנה יפה שלי, אסתרית הקטנה. היא דומה למרינה, חבל על הזמן. אני מאוד אוהבת אותה הקטנה הזאת. תמשיכי מה שהתחלת להגיד. בתוך 24 שנה, הבת שלי סימה ושלמה אף פעם לא באו אליי לעשות שמח אצלי, ואני מאוד מאושרת. הם באים אצלי, עושים פסחה. אני חושבת כעולם שלי, קיבלתי כוחות. כוחות מה...